שלום לכולם. אנחנו נמצאים היום ביום התשיעי של ספירת העומר שאינו גבורה שבגבורה. ננסה לבאר מה זה גבורה שבגבורה לפי הספר אור הספירות. שימו לב, אמרנו אתמול שהגבורה עניינה כוח אלוקי שהבורא נתן בעולם שאינו צמצום. כשאדם רואה בחיים דברים שאינם מתוקנים, אז הוא מצמצם אותם כדי לבנות ולתקן את העולם, כדי לא לתת מה שנקרא לדברים שמקולקלים ללכת ולהתפתח ולגדול. מה זה גבורה שבגבורה? גבורה שבגבורה זה כאשר אדם מפנה את מידת הצמצום כלפי עצמו, כלפי אישיותו. מה הכוונה? האדם, כאשר הוא רואה את גודל האור האלוקי, עד כמה אורו של הבורא גדול, ועד כמה הבורא זך, בעל חסד ובעל רצון להיטיב לבריאה, ואדם מרגיש את צמצומו, את קטנותו מול אור הבורא, הגבורה הזו, הצמצום הזה, נותן לאדם כוח לצמצם באישיותו תאוות ונטיות לדברים רעים. הגבורה, הצמצום של האדם מול הבורא, דוחף את האדם לעוד גבורה. דוחף את האדם להתגבר על דברים רעים שבחייו, ולהתגבר על מידות ותאוות שבאישיותו. נמצא שמהגבורה באה הגבורה. מהצמצום מול גודל אור הבורא וקטנות האדם, האדם אדרמה מקבל תוקף של גבורה לכפות את תאוותיו ולהיות אדם יותר טוב. יום טוב.